גם על ידי מה שאתם אומרים באולפנים. ובאולפנים, במקום לספר שיש מחסור בסופר, תספרו על סיפורי הגבורה, על האימהות, על הילדים, על הלוחמים, על הבן שלי, על החבר'ה מכל היחידות המיוחדות שרצו להסתייער ונהרגו. זה מה צריך לספר. את זה צריך לומר. זה דבר ראשון, לבנות את החוסן. מבחינתי, אני אומר לך, ניב ידידי, שישימו בטלוויזיה, בכל האולפנים, שירים של האצ"ל, של הלח"י, של ההגנה, ומבחינתי של מק"י. שלא תגידו שאני מחובר לאיזה צד. ודגלי ישראל ושיירות. חטפנו מכה קשה, התאוששנו, עכשיו אנחנו עם שקיים 3,500 שנה. עברנו משברים גדולים, נעבור גם את זה. ואני רוצה לומר לך עוד משהו, yeah. וזה באמת מדם ליבי. לפני כמה, כמה שבועות כל המדינה התרגשה. איש שכולנו מכירים, שאמר, ארצי שינתה את פניה, והנכד שלי לא יהיה לוחם. אז אני אומר פה לכל אזרחי ישראל, ארצנו לא שינתה את פניה, שרתו את פניה. אבל היא חזקה, ואנחנו נהיה לוחמים, ובנינו יהיו לוחמים, ונכדינו יהיו לוחמים, כי אחרת תקרה מה שקרה בקיבוץ בארי. לכל חבריי בקיבוץ בארי. ועכשיו אני, אני מצפה שבמלחמה, פועלים כמו מלחמה, כמו ב-37 אלף בפרופורציות. וצריך להירגע, לנשום חזק. אנחנו נקבור את מתינו בהמשך, אנחנו נתחקר, אבל עכשיו, אני אומר גם לחבריי במטה הכללי, להרים ראש, לשנס מותניים, קדימה לעבודה. איך דדו אמר ביום כיפור? אחרי כל המשבר, כל מה שקרה, הוא ירד לחזית ואמר, אנחנו נשבור להם את העצמות. משפט שכזה, הקים מדינה לתחייה. זה מה שצריך להיות. זה מה שצריך להיות. כל מילה. אני מבין, דדי, שבעצם בתוך האירוע כל כך...